רון, יאללה. לא מבין את זה, הכל אני עושה בבית הזה, הכל. גם הולך לעבודה, חוזר, גם צריך לעשות את הניקיונות. מה ביקשתי ממך? מה, תבשלי? תקלי כביסה. הפעלתי את המכונה בבוקר, הכל את צריכה להשאיר. לא מבין את זה, באמת. מה את עושה כל היום שאני בעבודה? מה? היום אני בעבודה. מה יש לך להגיד על זה? נועה. נועה, באמת, תרימי את התחת שלך, תעזבי את הכוס יין, ותתחילי לעזור פה בעבודת בית. אני טובה במיטה, אבל... אז זה לא הכל. זה החלוקות משימות בינינו. זה לא הכל, זה לא הכל. אני מבקש ממך, זה לא הכל. מה זה? במיטה, אז מה? במיטה, זהו, זה התירוץ שלך. נועה. כולם מרוחה שם עם הכוס. מה רוצים ממני? אני עומדת מאחורי המילים שלי. מה, נועה, לא שומעים אותך? מה? אני לא שומעים אותי כי יש קול של ברווז. בגלל זה לא שומעים אותי. מיכל, צילמת? צילמתי. הכל בסדר? הכל מעולה. עכשיו לקנות כביסה בלי בגדים? כן. נו. נו, הייתי רציני. סתם לא, הנה די, מספיק.